Haide Apure, Margom Brișor! Haide Apo! Haide Apo! Asta vorba vă vora, Vista gele ce visa, Vista gele cu căze a lor! Ca fotobe adinu, ca fotobe samlanu, Ca fotobe azi abo a שבת, היידה יפו למקום ראשון, היידה יפו, היידה יפו. שם עבירה, לא אומר השופט, ועכשיו שלושה מול שניים בהתקפה של יפו, שוב זהו ירימי שפנוי לחלוטין בצד השני, דודו ביטון עם הכדור, זה הולך לירימי, זו הזדמנות של יפו, ומכבי קביל יפו כובשת! הנה עושה אווירון, תראה! זו היא מכבי יפו, שמאמרת את קריית שמונה! זה נגמר, מכבי קביל יפו עשה את זה! הפתעת ההפתעות! יפו על המפה, כפי שאמרת. יפו על המפה וגדול. היידה די. היידה פה. היידה מכבי. גם אנחנו מפה עד למכבי יפו. אף אוהד כדורגל ישראלי לא יכול להישאר אדיש אל מול התמונות המדהימות האלה. איך סיפור גרץ של בי המדינה נפתח לו. באיזו קלאסה, באיזו סנסציה. פשוט ללקק את האצבעות.